שלום רב וצהריים טובים, באולפן יהודה שוקון עם מה שקורה עכשיו. הקבינט המדיני-ביטחוני התכנס היום בתל אביב, וזאת על מנת לברך את חתן בר המצווה שלנו, דניאל בדלוב. כתבתנו איל שחר הביאה את קולותיהם. הנה דבר ראש הממשלה בנימין נתניהו. חבריי היקרים, אני רוצה לברך איש מאוד מאוד אסטרטגי וערכי למדינת ישראל, ואני מדבר כמובן על דניאל בדלוב היקר. מזל טוב לרגל ההגיעך למצוות, עלה והצלח, ובכל אשר תפנה תשכיל ותצליח. תודה, והנה דבריו של נשיא המדינה היוצא שמעון פרס. ראשית, אני רוצה לומר שבר המצווה הראשונה שחגגתי הייתה במעמד יתרו ומשה רבנו. אין דברים כאלה. דניאל היקר, איש חמודות, בכיר בתנועת עזרא, עוד בהיכרותי את הפלמ"ח, וממש בגדר חשם בעל החשקה, אבל לא של ג'מאל זחאלקה, חשקה רציני. תודה רבה לשמעון פרס. תודה, וגם השר להגנת הסביבה אמיר פרץ לא נשאר חייב. אני רוצה להגיד שראשית כל זה וכל מה שקרה פה בתקופה האחרונה, אני זה שהמציא ודחף את האבק שרפה הראשון למערכת ההגנה האווירית כיפת ברזל. אלוקים תן לי רק כיפת מזל. הרבה מזל טוב לדניאל, יהיה רצון שתהיה גבר, ואתה תגיד את המילה האחרונה לאשתך, אמיר, תזרוק את הפח, זבל. בסדר, אני כבר זורק, בסדר, מה קרה? אני זורק. הנה דבריו של יושב ראש סיעת ש"ס בכנסת אריה דרעי. ברשות מנהל הטרקלין, ברשות אוי לעודפים מענקים, אני רוצה כן לברך את ידידי היקר, בחור החמד, כן, דניאל, אין כמוך בכל עם ישראל. יצא לי חרוז, דניאל בישראל, איזה יופי, שיהיה לך מזל טוב, ושלא תהיה פוליטיקאי, עזוב, זה לא משתלם, עדיף אוהל עודפים ענק מאשר פוליטיקאי חמקמק, נו. וכעת לנאמן על מרן, אלי ישי. חשוב לומר דבר אחד, אני חושב ואומר את מה שאמרתי כבר כמה שנים טובות. חשוב דבר אחד, דניאל יקר הוא בחור מאוד חיובי, מאוד חיובי. אני חושב ואומר חיובי, רות אבוא חיובי, קיבלתי רות אבוא חיובי. מזל טוב דניאל, מזל טוב בר מצווה, ושלא תפגוש סודני בחיים שלך. תודה רבה. וכעת לדבריו של שר האוצר יאיר לפיד. אני רוצה לומר בצורה מאוד ברורה קוגניטיבית, הרגולציה הזאת שבאה ואומרת בר מצווה ב0% מע"מ זה דבר תקדימי. מזל טוב לדניאל בדלוב, נאחל הרבה הצלחה ושכל האחים והאחיות שלך יתחתנו ויהיה להם דירות ב0% מע"מ. מזל טוב. ומכאן נקנח עם הזמר הלאומי יורם גאון. שלום, כאן יורם גאון, אני גם שדרן ברשת ב'. ניי. אני רוצה לברך את דניאל, כי אין כמוך בישראל, ודניאל עולה למרכבה, ודיו לסוסה, וכל הכרכרה, ואיפה הכפיים, כולם עם הידיים, עושים שמח ומבדח, לה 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 לה, מזל טוב לבחור כשורה, דניאל איש התורה, מזל טוב דניאל, ולכל המשפחה. עד כאן מחדר החדשות של גלי צה"ל עם מה שקורה עכשיו.